שלום אדוני. שלום וברכה. אם הייתי שואל אותך במילה אחת, ואתה מחליט ואתה קובע, מלחמה או שלום? שלום. רק דרך השלום. שלום. תמיד שלום. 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 רק שלום. שלום יא חביבי, זה אתה. שלום, אין ויכוח בכלל. שלום פעמיים. סבח אחר. אם זה היה תלוי בך, מלחמה או שלום? בטח שלום. אין, לא רוצים מלחמה, זה רק שלום. בטח שלום. רק שלום. שלום, כמובן. אני לא מכיר אדם שיגיד מלחמה. רק חיות עושות מלחמה, לא בני אדם. אם זה היה תלוי בי, אני חושב שהייתי רוצה שלום כמו כולם, אנחנו אוהבים את השלום. בוודאי שהייתי בחרות בשלום. לכולם כל כך קל לענות על השאלה הזו. ברור שרק שלום. אז למה כל כך קשה לעשות שלום? אני לא מאמין שיש מישהו שרוצה מלחמה. מנהיגי ישראל, כעת תורכם לאזור אומץ, להפסיק לפחד ולהביא לנו אותו. מהר שלום, לא מהר, היום, אתמול בעצם. שלום פשוט, פשוט שלום.